ואוריקי נכדה מהאהוב שלי. אנחנו מציינים היום את יום ההולדת הי"ג שלך, שבתרבות שלנו נחשב ליום הולדת מיוחד, יום הבר מצווה שלך. יום הולדת שמציין את תחילת תקופת ההתבגרות. ואכן, במפגשים האחרונים שלי איתך, אני בהחלט מרגישה את ניצני ההתבגרות שלך ואת תחושת האחריות שלך שהולכת ומתגברת. אוריקי יקר שלי, היום אתה כבר כמעט נער, אבל אני מכירה אותך עוד כשהיית בחיתוליך, ואני יכולה להגיד בפה מלא שאתה ילד נער מאוד מאוד. הדבר בא לביטוי בתחומים שונים. אתה ילד חכם וסקרן, לומד בתוכנית מצוינות ובעל הישגים גבוהים, אבל מעל הכל אתה ילד רגיש וקשוב אל הסובבים אותך. קראתי את התעודה שלך, אוריקי, אתה זוכר? מה? קראתי את התעודה שלך. ובתעודה שלך כתבה המורה, ואני מצטטת, תמיד נכון לעזור לסובבים אותך ועושה זאת עם לב ענק. אכן לב ענק. הרב סבים שלך, ששמעת עליהם, סבתא ציפורה וסבא אליהו, היו מאוד גאים בך. ואומרים שאתה, ואני אגיד את זה ביידיש, כי זאת השפה של סבא וסבתא, שאתה גיט פרגוט גיט פרמנשן. זה אומר, רשת את זה, אתה טוב לאלוהים וטוב לאנשים. והכוונה היא שיש לך את כל התכונות הטובות שאפשר לצפות לאדם. שבכל מה שאתה עושה, אתה לא שוכח לרגע לראות את האנשים סביבך. לראות למה הם זקוקים ולעזור להם. ועל כך מגיע לך אישה כוח גדול. איתה, בואי. כתבתי ואני בטוחה שכל המשפחה תצטרף אליי, אבל הנה כבר הצטרפו. אני גם רוצה להגיד לך שאני מאוד אוהבת את השיחות שלנו, אם בטלפון ואם פנים אל פנים. אתה משתף בהתלבטויות, ברגשות, בשאלות. השיחות שלנו הן אף פעם לא בסגנון של מה נשמע והכל בסדר. אלה שיחות שתמיד מגיעות לרגעים ארוכים יותר, וזאת בזכותך. אתה לא מסתפק בתשובות הקצרות שלי, ולא מקבל אותן כמובנות מאליהן, ותמיד שואל אותי למה את מתכוונת, ולמה את חושבת ככה, ואני מוצאת את עצמי עונה לך בעריכות, ויש אומרים, חופרת לך, ונאלצת לחשוב על דברים שלא חשבתי עליהם קודם, לפני ששאלת. בפעם האחרונה שנפגשנו, רצית להשמיע לי את מה שכבר למדת בפרשה. ואני כמובן מאוד התרגשתי ואמרתי לך שבזכותך, בבר מצווה שלך, כל המשפחה תיפגש ותהיה שמחה גדולה. ואז אתה כמובן לא עברת לסדר היום ואמרת לי, מה מיוחד בזה? הרי תמיד המשפחה נפגשת ואנחנו שמחים. ואז מצאתי עצמי מסבירה לך על חיי היום יום, ששואבים אותנו אליהם, ואנו זקוקים לציוני זמן, ולאוהים כדי לעצור את המרוץ של היום יום ולעשות דברים אחרים, דברים סמכים ומיוחדים. והפעם, מי שגורם לנו לעצור זה אתה, וזאת זכות גדולה. אתה
בטח לא הסתפקת בזה, המשכת לשאול, אבל אני בגילי כבר לא כל כך סותרת. אז הנה, כולנו עצרנו ובאנו הנה בשמחה להיות באירוע המיוחד הזה של העלייה לתורה שלך על יד הכותל. גרמת לנו לשמחה ולהתרגשות גדולה. רוצה לאחל לך שתמיד תהיה מודע לתכונות הטובות שלך, שיהיו לך הרבה סיבות להיות שמח ומאושר, ושתמשיך להיות לאלוהים ולאנשים. אוהבת אותך מאוד. תודה רבה.